אז אנחנו ממשיכים. מראש, מעניינים? מה, הסרטון הקודם הלך, זהו? לא, אני אחבר אותם עכשיו. נראה לי יצאתי טוב בו. כן, כן, אני אחבר אותם. תשמע, אנחנו נתחיל בשאלה ראשונה. איפה הכרתם הראשונה, ואני מדברת על הראשונה הראשונה? וואו. איפשהו בצפון, באיזה... וכמה הייתם? בת העמק זה נקרא, איזה מקום כזה נראה לי איזה 18, אני הייתי בן 18 כזה, 19 גל. היא הייתה בת 17, 16. ומי בא? היא באה נראה לי עם עומר, אני לא בטוח אם היא הייתה, כן, משהו בסגנון. נראה לי. והיא התאהבה בי, ואני התאהבתי בה חלקי. וכמה שנים עברו? איזה 6 שנים נראה לי, אז אחרי... יותר. מה, מהיום כאילו? היום עברו כבר איזה 10, 11 שנה. אוקיי, ומאז הפעם הפגישה השנייה שלכם? ואז שוב, שהיא הייתה בת 26 נראה לי, נפגשנו שוב. כידידים. מה? כידידים? על פניו. נייס. מהמם. אני לא מאמין בידידים, אגב. אני יודעת, את זה אני כבר הבנתי, אתה יודע. אין דבר כזה. כן, לגמרי. אז... אני אשתה. תשתה, בבקשה, תשתה, בשביל זה הבאתי את זה. יש פה תנאים אצל הגר, חבל על הזמן. טוב, השאלה השנייה שלי, וכשאני אשאל אותך שאלה, אז תמתין, תחשוב על התשובה, ואז תענה, כן? אני לא אשלוף מהמותים. איפה הייתה הנשיקה הראשונה? בליל הקרפדות. בדוק שגם טליה תגיד ליל הקרפדות. מה זה ליל הקרפדות? זה ליד הירדן שם, באיזה גשר, היינו... יש שם הרבה קרפדות? מלא. כל הזמן היה רעש של קרפדות. ג'ורג'י, בוא איתי לרעיון. ומתי זה היה? לפני איזה 3 שנים, לדעתי. כן, משהו כזה. הכירו גם את ג'ורג'י. ג'ורג'י? אז מי התחיל עם מי? ג'ורג'י. האמת, אני התחלתי איתה, אבל אני חושב שהייתה פה הדדיות. היא גם מאוד רצתה אותי. כן? אגי! אוקיי. אז קודם כל, שאלה שמאוד מעניינת אותי, מי שוטף כלים בבית? חד משמעי, בבו כאן. אני, מה, טליה לא נוגעת בכלים. נכון. את זה אני גם יודעת. לא נורא, בואי נלך לאכול קערה, אמיר הוא שישטוף. תגיד, מה היא אומרת שהיא כועסת? לא מכיר משהו. לא? אני לעזור זה לך? רמז, כן. אני חושבת שאני יודעת מה היא אומרת שהיא כועסת, אבל אני רוצה שאתה תגיד. אנחנו ברעיון פה! לא יודע, היא אומרת שאני ילד, לא יודע, בדרך כלל, מתישהו זה מגיע. אוקיי, אבל אין לה איזה משפט שאומרת שתבנית כזה? לא שקופץ. אויש כזה? אוקיי. ומה אתה אומר כשאתה כועס? ג'ורג'י, נו די. ג'ורג'י, אתה הופך פה לרעיון עם גיא פינס. כן. מה אתה אומר? זהו, זה הבעיה שאני כועס, אני לא מדבר הרבה מעצבני. אין לי זה מה, לא יודע. מה, היא אמרה איזה משהו? מה אמרת באיקאה שרבתם? לא זוכר, וואלה. וואלה, בדרך כלל שהיא זיכרון. מה, היה שם משהו במנורה, לא? כן, היה איזה רגע. רציתי לזרוק עליה את המנורה, בגדול. שעלתה איזה 700-800 שקל, אני כבר לא זוכר.
אז מה הריב הכי קשה שהיה לכם? ריב איקאה? נראה לי. דרך אגב, זה לא היה באיקאה, זה היה בביתילי, אבל אני לא זוכר. לא נכון, איקאה. זה היה אחרי איקאה, נסענו גם להום סנטר או ביתילי וקנינו את זה שם. אבל אפשר לקרוא לריב ריב איקאה? כן, זה הריב הכי קשה? כן. אוקיי. אז תגיד, תכלס מי מנצח בוויכוחים בסופו של דבר? תראי, בוויכוחים תעניה אתה צריך להיות חכם. אני לא אצא איתה ראש אף פעם הרי, אז אני בסוף כביכול היא מנצחת, אני נותן לה תחושה שהיא מנצחת, אבל בשורה התחתונה אני משיג את האינטרסים שלי. וואלה, אוקיי, אתה יודע שאתה בשידור חי. אין לי בעיה. אוקיי. אז מי צועק יותר? היא. היא טליה. כן. אוקיי. מה שטוב שעם השנים הבכי כבר לא עובד עליי. חושב שהוא לא עובד עליך? לא, לפעמים. ג'ורג'י. תן לנו איזה טיפ קטן, נגיד, מה כן עובד עליך? לא, אני בסוף צדקת הדרך. מה זאת אומרת? מה זה, יש פעמים שהיא צודקת, אז זה עובד עליי. יש פעמים שהיא לא צודקת, אז אני עקשן יותר ממנו. אוקיי, זה אני, כן. That we know. אז תגיד עוד שאלה. מה היא הכי אוהבת לעשות? לאכול. יפה. מה היא הכי אוהבת לאכול? תראי, היא אוהבת הרבה מתוקים, אבל נראה לי מה שהיא הכי אוהבת זה פסטות. נראה לי גם. לא משנה באיזה חוזר. פסטה עם פסטו? כן, עגבניות, שרמנת, כל מה ש... פסטה... פסטה שווה. כן. ומה? ייצור ביתי זה יהיה טוב. מה אתה הכי אוהב לאכול? אני אוהב עם תפוחי אדמה. אבל היא לא מכינה לי את זה. היא לא מכינה? תבקש ממנה עכשיו. היא לא מכינה כלום. תבקש ממנה, נו זה הזמן. That's your time. אין, לא יקרה. תבקש. היא לא תכין. עליה היא תכין, תבקש. תבקש יפה. טליה, תכיני אוף עם תפוחי אדמה. מה אומרים בבקשה. יפה. עכשיו. אז מה אתה עושה? מה היא הכי אוהבת שאתה עושה? מה זאת אומרת? מה זה שאלה? לא יודעת, שאלה כזאת... תרגיש חופשי. הולך אחרי כושר, סתם, לא. כן? נראה לך? היא לא סובלת. למה זה? מה אתה הכי אוהב שהיא עושה? עובדת. הולכת לעבוד? לא, סתם. היא אוהבת שאני בבית, רגוע, רואים איזה סרט. אוקיי. מה הדבר הכי כיפי שעשיתם אי פעם? נראה לי איטליה, חול, היא אוהבת חול. כשקניתם מגפיים באיטליה? משהו בסגנון. שזכינו בקזינו באיטליה, ואז עשינו שופינג. שווה. אוקיי. ומה המקום הכי רומנטי שהייתם בו? אני בפריז איפשהו. מי מוריד את בקאם הכי הרבה? ברור שאני. כן? 90%. אז אתה גם שותף כלים וגם מוריד את בקאם? כן. ואת הזבל? וגם ידעתי את זה לפני שהבאנו את בקאם, אמרתי לה. ועל הדרך גם את הזבל? הזבל היא אף פעם לא מורידה. פעם אחת היא הורידה? כן, היו איזה פעמיים. כן, גם כשהשחלתי אותה לפני שהיא זה, אמרתי, קחי את השקית. וגם אז היא עושה פרצוף. אז היא הורידה. סבבה, בטח עושה כביסה. גם לא תמיד. אוקיי. טוב, אז עכשיו אני נותנת לך... תראי מה הקטע, היא תמיד אומרת שהיא עושה את עבודות הבית וזה, בסוף אני עושה את הרוב. מה אתה עושה? גביסות, זבל, כלים, מטאטא. מה עוד? היא הביאה את בתיה מנקה פעם בשבועיים. ואותך? כן. אותך לכל יום. לא, אין לי בעיה עם זה, אין לי אגו בקטע הזה. כן? אוקיי. עכשיו אני נותנת לך 2 דקות לברך את עליה. אגי, נו, זה... למה? מה מינו? תברך. זה יכול להיות גם בבקשות לאהוב את תפוחי אדמה עוד פעם. לא, בלי זום, תתרחקי קצת. לא, פשוט זה שישמעו. זה לא בשידור חי. בטח שכן. למי? ביוטיוב. זה מה מחובר. פתאום? בטח. זה שידור חי, אתה גדול? איך אני רואה? לפי זה שאת מסתכלת לצדדים, סימן שאת לא אמינה. לא, זה שידור חי.
אני אברך את טליה. לא, אז חשבתי מקרינים את זה במסיבת רווקות. לא? גם וגם, אני גם שמה את זה עכשיו בשידור חי. קודם כל אני אברך אותה שתהנה כמה שיותר במסיבה. היא תשתכר. היא תשתכר, זה לא משנה. סמוך עליי שתשתכר. כן. שתהנה כמה שיותר עם החברות. נראה לי היא מחכה לזה, אז שיהיה לה הכי כיף בעולם. שלא תהיה כל כך לחוצה, שתדע לתעל את הלחץ למקומות הנכונים ולא למקומות הלא נכונים. למרות שהיא אומרת שהיא לא לחוצה. זה הכי לחוצה בעולם. אני קלה לחוצה, אתה לא מכיר קלות, כל מה אני אומרת לי, אבל אני אומר שהיא מאוד לחוצה. אז אני מקווה שהיא לאו דווקא רק בחתונה, בכלל בחיים, שתהיה פחות לחוצה. בסך הכל החיים יפים, ואין מה להיות לחוצים. שתדע לקחת את הדברים בפרופורציות הנכונות. מה עוד אני יכול להגיד לה? מה אתה מאחל לשניכם? לא, עדיין אני אשאר בטליה. קודם כל, אני מאחל לה שתהיה הכי בריאה בעולם. בעזרת השם. כן, זה חשוב. שתמשיך להיות עם שמחת חיים ועם חיוך שובה לב. זה למשל טיפ. כשהיא מחייכת, אז בדרך כלל אני אסכים לרוב הדברים. שמעת על יונת? זהו, שתמשיך להיות מדהימה כמו שהיא. פעם תמיד אמרתי לה, יש איזה משפט בשיר שהיא קול מבוקשי, אז בגדול היא קול מבוקשי. זהו, ולנו כזוג אני מאחל שנדע להפרות אחד את השנייה ולהמשיך לצמוח ולגדול. גם בפן המשפחתי, בתא המשפחתי שבעזרת השם מתישהו יגדל, וגם בפרנסה שהיא תגדל, ובעיקר באושר באלף. עזבי, כל השאר יבוא, אם נהיה בריאים ומאושרים באלף, כל השאר אנחנו נדע להשיג ביחד. נכון. זהו, שנדע להיות סבלניים אחד כלפי השנייה. לכבד אחד את השנייה זה חשוב מאוד. זהו, ושתלמד להכין אופן תפוחי אדמה. סגור, עליי. עליי אופן תפוחי אדמה איתכם. לא חד פעמי, אגל. לא, לאורך זמן. לפחות פעמיים בחודש בשישי. סגור. לא שישי בערב. הנה, אני מתחייבת פה עכשיו בווידאו. אני מתחייבת שפעמיים בחודש היא מכינה לי על ארוחת ערב אופן תפוחי אדמה. עליי, הכי קל בעולם. נכון, למה אני צריך עכשיו לצאת מפה ולקנות פלאפל גבאי? נראה לי סיר של תאכל אופן מרק. תפוחי אדמה. את רעבה, אני אזמין אותך, חגי. איזה כיף. טוב, מאמי, יופי, אז אני מאחלת לשניכם אושר ואושר, אתם מהממים, אני אוהבת אתכם הכי בעולם, באמת. וזהו. תודה לך. וגם שבקה מזכה לחיים ארוכים. גם שבקה מזכה לחיי כלב ארוכים, כפול 7. משפט אחרון? זהו, אני אוהב אותך, בייבי. אני מקווה שאת שמחה. תקל המצלמה. אני מאוד אוהב אותך. וזהו, אני בטוח שיהיה לנו חתונה מהממת, אז אל תדאגי. כל הדברים הקטנים שאת ממש לחוצה בגללם, תדעי שבסוף זה הטפל. העיקר שיהיו אנשים שמחים, חברים שלנו שרוצים לעשות לנו שמח, יהיה אלכוהול טוב, יהיה מקום מהמם, וכל השאר אני מבטיח לך שיקרה. סגור.